פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו, תבורכו בכל מיני דמיטב. אנחנו נמצאים היום ביום שחרור חברון, עיר האבות. כתוב שבזכות אבות תושיע בנים, בזכות אבות הקדושים מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. ובדיוק ביום הזה שהוא ערב ראש חודש סיוון, זה יום מיוחד במינו, כמו שהרב עליו השלום תמיד היה מזכיר את התפילה של השלה, שהשלה אומר לי, בי אומר לי שזה היום מסוגל להורים להתפעל על הבנים שלהם, וזה ממש יום מיוחד. למה? הנה, זה ביום הזה זוכר השם חסדי אבות, זה היום שבו שוחררה חברון, עיר האבות, ובזכותה מביא גואל לבני בניהם. אני השבת הייתי בירושלים ופגשתי את ראש ישיבת הכותל, הרב וידר. הוא סיפר לי שהרב נבנצל אומר ש... דבר שחשדתי בו הרבה שנים ולא היה לי איזה מקור, שהמלחמה של ישראל בעמלק הייתה בכ"ח אייר. בקיצור, הלכתי לבדוק. זה מסתבר מאוד מבחינת התאריכים. למה זה מסתבר? גם מבחינת התוכן הפנימי, אבל קודם כל מבחינת התאריכים, למה זה מאוד מסתדר? כי בתתוו אייר, אחרי קריאת ים סוף, בתתוו אייר ישראל נמצאים במדבר סין. מדבר סין זה ליד מדבר סיני, זה מדבר אחר. שם כתוב שבני ישראל, ויבוא כל עדת בני ישראל למדבר סין, אשר בין אלים ובין סיני, בחמישה עשר לחודש השני, לצאתם בארץ מצרים. זאת אומרת, תתוו. מכיוון שהגמרא אומרת ש... א' סיוון היה ביום היה ביום ראשון, לפי זה אתה לוקח את ו' אייר, אז יוצא ביום שבת, כך רש"י אומר. הם מגיעים למדבר סין בשבת, שאת ו' אייר, ביום ראשון יורד לאמן, כן? יום ראשון יורד לאמן, וזה... שבוע יורד מן, עד שמגיע שבת, כתוב ביום השישי, לקטו לחם משנה, זה כף א' אייר, בשבת יוצאים אנשים לחפש מן, ומשה גוער בהם, אמר להם משה, עד מתי מענתם לשמור מצוותיי, חוקותיי ותורותיי, זה כף ב' אייר, והם למחרת, ביום ראשון, יוצאים לדרך, בדרך לרפידים. ויסעו כל עדת ישראל ממדבר סין למסעיהם על פי השם, ויחנו ברפידים ואין מים לשתות טעם. מה זה למסעיהם? אז מי שמסתכל בפרשת מסעה, כתוב שהמסע ממדבר סין לרפידים הוא לא פשוט. כתוב ויסעו ממדבר סין ויחנו בדופקה. ויסעו מדופקה ויחנו באלוש, ויסעו מאלוש ויחנו ברפידים. כל חניה מינימלית, המינימלית שיש בפרשת, בספר במדבר, עם ערב עד בוקר. זאת אומרת, בלילה הם במינימום יוצאים מרפידים, כן? נגיד ביום ראשון בבוקר, חונים בלילה בדופקה. יוצאים בשני בבוקר מדופקה, חונים בלילה באלוש. יוצאים שלישי בבוקר מאלוש, חונים ברביעי ביום ברפידים. כן? יש לנו עכשיו את רביעי וחמישי ושישי. באיזה יום הייתה מלחמת עמלק? כיוון ששבת זה כפתת אייר, ראשון זה א' סיוון, אז ביציאת מצרים, כן? ביום רביעי, ביום חמישי, ביום רביעי, משה רבנו מכה בסלע, זה יוצא בכ"ו, כן, הוא מכה בסלע,
והם שואלים, יש השם בקרבנו עם עין, ואחר כך בא המלאק. אז נשאר לנו חמישי או שישי, זה הייתה מלחמת המלאק, או חמישי או שישי, זאת אומרת, או כף זה העניין או כף חטי. יש הוכחה, הרב נבלסון מביא בשם הרב שלו, הרב פרצוביס, הוכחה שהיה בכף חטי, הוא אומר, כתוב אצל משה, במלחמת המלאק, ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש. הגמרא אומרת, מה זה ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש? שהוא עוצר את ה... לא כתוב שם עוצר, אבל הגמרא אומרת שמשה רבנו העמיד חמה כמו שיהושע העמיד את החמה. כן? וזה מופיע בפיוט של רב אליעזר הקליר, עץ קוצץ כתוב, יש פיוט שהאשכנזים אומרים אותו, בכשפיו עילולו ובקסמיו חילולו, יום העמיד וזיללו, שמש עדמים וזיללו, יגע ולא נחלו, עד בו השמש יזחילו להימחת הוא וכל חילו. זאת אומרת, מלחמת עמלק היא עד בו השמש, וכדי שיצליחו להחליש את עמלק מספיק, אז משה רבנו מעמיד את השמש. והיא אדם אמונה עד בוא השמש, זה להעמיד את השמש. אז הוא מביא הוכחה מיהושע. למה יהושע העמיד את השמש? אז אומרים חכמינו במדרש, שבא יהושע ועשה מלחמת ישראל והגיע ערב שבת, וראה בצרתם של ישראל שלא יחיו את השבת. מה עשה? פשט ידו לאור השמש והירח, והזכיר עליהם את השם, והעמד כל אחד במקומו, כדי שעם ישראל לא יצטרך ללחם בשבת, למרות שמותר על פי ההלכה, אבל כדי שלא ירגישו הרגשה טובה, הרגישה לא טובה, ירגישו שהם חיילים את השבת, אז יהושע מעמיד את החמה, כדי שלא יחיילו שבת. אותו דבר, עושה משה, הוא מעמיד את החמה, כדי שלא יחיילו שבת. וזה יכול להיות רק בכפחת אייר. זאת אומרת, למעשה, אומר הרב לבנצל, דבר מעניין, הוא אומר, אם כן נמצא אפלה ופלה, מלחמת ישראל בעמלק התנהלה בכפחת אייר. כפחת אייר זה הייתה מלחמת, למה זה כל כך משמעותי? כי זה, יש פסוק מופיע במלחמת עמלק, כולנו מכירים. ויאמר כי יד על כס יה מלחמה להשם בעמלק מדור דור. חכמנו אמרו, אין השם שלם ואין הכיסא שלם עד שימחה שמו של עמלק, נכון? מה זה שם, מה זה אין השם שלם? ומה זה הכיסא שלם? אז יש פסוק ביחזקאל שאומר שהשם של ירושלים זה שם השם. ושם העיר מיום, השם שמה. זאת אומרת, איפה השם נמצא? שמה, בירושלים. זה השם של העיר. במקום ירושלים יקראו לה, השם שמה. וגם אומר ירמיהו, בעת ההיא יקראו לירושלים כיסא השם, ונקבו אליה כל הגויים לשם השם, לירושלים, ולא ילכו עוד אחרי שרירות ליבם הרע. זאת אומרת, השם של ירושלים זה כיסא השם, כך אומר ירמיהו, והשם של ירושלים זה שם השם, כך אומר יחזקאל. זאת אומרת, מה נלחם עמלק? בירושלים. זה דבר מעניין, הספר הלבן של הבריטים בשנת תרצת, כן? הם פרסמו אותו בכפחי תיאר. זה הזמן שהם פרסמו אותו. והיום שבו תלו את אייכמן, בשנת תפשין כף ב', היה כף חטייר גם כן. ממש מלחמת עמלק. הם נלחמים בהתיישבות היהודית בירושלים, וביום הזה מקים אותם. כמובן שביום הזה שוחררה ירושלים. ביום הזה סיימו את חומת מגן, שזה סיים את הסכמי אוסלו הארורים. זה יום מיוחד. זה יום מיוחד מכיוון שמלחמת עמלק היא למנוע התיישבות של יהודים בארץ ישראל ובירושלים. זה המלחמה שלהם.
ומשמיים ממש גלגלו את העניין הזה של כ"ח אייר, שזה גם היום של שמואל הרמתי, שעניינו מהו להקים את מלכות ישראל. ככה אמא שלו אומרת, חנה בתפילה שלה, בתפילת חנה. וככה בפועל, הוא זה שממנה את דוד המלך, את שאול, אחר כך את דוד למלכות, והוא זה שמלמד את דוד המלך את כל הלכות בניין המקדש. הרי בניין המקדש זה הכל בכתב מיד השם עלי השכיל. זאת אומרת, זה היום, זה היום, זה יום שמצד אחד יום מסוגל לתקן את הקלקול שלה, של המלך, שהם מלחמים בשם השם ובכיסא השם. ומשמיים גלגלו שביום הזה שוחררה ירושלים, ותמיד כמו שהרב היה אומר, אנחנו תמיד חושבים שזה מלחמה, נראית מלחמת בשר ודם, אבל זה באמת מלחמת השם. והשם נלחם לנו, זה ממש פלא גדול. גם הזמן שזה קרה, שזה פשוט לא נתפס, המלחמה הזאת, ואנחנו ממש מרגישים שזה יד השם, הרב היה אומר, וגם אחר כך ראיתי שהרב מחבד כותב את זה. הוא אומר, זה פשוט לחלוטין, שכל מה שקרה במלחמת ששת הימים זה יד השם. כשדיברו אז על כל מיני דיבורים, לתת לערבים את יהודה ושומרון, אז הרב מחבד אמר, ממש אותו לשון של הרב, אלוקים נתנו לזה מתנה. מי יכול לכפור במתנה של הקדוש ברוך הוא? לא יאומן. לא יאומן. מי יכול לכפור במתנה של הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אומר, אני אסבב את הכל, שבסוף לא יקחו לכם את ארץ ישראל, זאת המתנה של הקדוש ברוך הוא נתן. ואני רוצה לומר לכם דבר מעניין. יש הרבה אנשים מדברים על הבחירות, למה נדחו הבחירות, כן נדחו הבחירות, כמה זה עולה, כמה זה לא עולה. לא יודע מה אתם חושבים, אני אגיד לכם מה אני חושב. זה מתנה משמיים. היה זה אחד מחסידי אומות העולם, קראו לו טראמפ, קוראים לו טראמפ. והוא עשה הרבה טובות לעם ישראל, גם הכיר ברמת הגולן וגם בירושלים, כמו שרשי אומר בראשית, שלא יאמרו ליסטים אתם, לקחתם את הארץ של הגויים. אז הוא אומר, אתם לא ליסטים, הקדוש ברוך הוא יבטיח לכם, זה שלכם. אז זה הצד הטוב שבו. אבל יש גם צד שהתבלבל בו, והוא רצה לתת עכשיו כל מיני חזקות לערבים ביהודה ושומרון. זה תוכנית המאה שלו, כן? מה עשו משמיים? בלבלו את הכל. ודחו את הכל, אמרו לו, אתה עזוב, אתה תירגע קצת, יש בחירות, נדחה את זה עוד כמה חודשים, בינתיים הגיע הבחירות שלו, כבר לא יכול שום דבר לעשות. אנחנו לפעמים חושבים בפוליטיקה, זה ליברמן, לא ליברמן, עזבו, שימו בצד. יש רחל אמנו, ורחל אמנו אומרת, ריבונו של עולם, הבטחת לי, ושבו בנים לגבולם. לא מספיק שישבו, יחזרו לגבולות 67, זה לא גבולם. זה הגבול של האום זה. גבולם זה מה שאתה קבעת. מה שכתוב בפרשת מסעי, מה שנאמר לאברהם בברית מילה, זה נקרא גבולם. אתה הבטחת. עומדת רחל אמנו בשמיים, אמרת, ריבונו של עולם ושבו בנים לגבולם. אז ליברמן רב עם נתניהו ומה שקרה קרה. הכל בשביל שרחל אמנו, אף אחד לא ירגיז אותה, היא הצעקות שלה, אף אחד לא יכול לנו לפניהם. אז אנחנו אומרים תודה רבה לקדוש ברוך הוא, איך שהוא מסובב העניינים, ולראות באמת ניסה ניסים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו בשביל שנוכל לעשות, לקיים את ברית אבות. דבר מעניין, שהזכרנו שוב באותו הקשר, על מלחמת המלאק כתוב, ומשה ליהושע, בחר לנו אנשים וצאי ילחם בעמלק, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה. ומתי אלוהים בידי? מה זה ראש הגבעה? אז הוא אומר, אנחנו יודעים דבר שהוא פשוט. האריזל כותב אותו, אבל הוא דבר פשוט. שהקדושה של הר סיני, כן, איננה, היום אין קדושה בהר סיני. אפילו לא יודעים איפה זה, זה גם לא חשוב כל כך. זה חשוב למדריכי תיירים. לנו אין חשיבות. אלה אומרים כאן, אלה אומרים שם, אין נפקא מינה. למה אין נפקא מינה? כי אותה קדושה שהייתה בהר סיני, אומר הרמב"ן, היא עברה למשכן.
וכשבני ישראל נוסעים בדרך, אז היא הולכת איתם, הקדושה, אותה קדושה שהייתה בהר סיני, אותה שכינה ששרתה בהר סיני, עוברת למשכן שנבנה ליד הר סיני, והוא הולכת איתם לכל אורך הדרך, מגיע עד ירושלים, חונה בציון, אותה שכינה שהייתה פה, אותה שכינה הייתה שם. כן? ולכן, אומר האריזל, זה כל הזמן עובר, וכל פעם שבני ישראל חונים במשכן, בונים את המשכן, זה המשכן של, עם השכינה שהייתה בהר סיני. זה אומר בגימטריה, הנה אנוכי ניצב על ראש הגבעה, ראש הגבעה, בגימטריה 586 כמו ירושלים. ירושלים כתובה בתנ"ך כולו בלי יוד, כן? אז זה ירושלם, כן? אבל ניקוד ירושלים. אז זה אותו דבר. זאת אומרת, במילים אחרות, משה רבנו ניצב ומתפלל במקום שבו שורה שכינה, כמו שעתידה להיות בהר המוריה. וזה פלא גדול לראות את הדבר הזה, כשאני ראיתי אותו, ממש הייתה לי שמחה גדולה, כי אתה מבין שהמלחמות שאנחנו עושים בדורנו, זה מצד אחד הצנחנים ושריון וכל אחד שנלחם את המלחמה שלו. כמו שבאמת אמר שמשה ליהושע בחר לנו אנשים ויצא להילחם בעמלק. זה מלחמה אחת, מלחמת בשר ודם. אבל כנגד המלחמה שנלחם יהושע עם האנשים שלו, משה עומד ראש הגבעה, ואהרון וחור תומכים את ידיו מזה אחד ומזה אחד, מתפללים לקדוש ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא יעזור. וכאשר ירים משה ידו וגבר ישראל, וכאשר יניח ידו השלום וגבר עמלק, כן? זאת אומרת, יש לנו פה התמודדות לא פשוטה, רוחנית, חוץ מהמעשית יש גם רוחנית, וברוך השם, אנחנו ממש זכינו לקבל את השפע הזה, איך אמר לי הרב, יום הרב סטבסקי, בשם הרב שלמה זמן אורבך, אומר, ביום הזה קיבלנו נשיקה מהקדוש ברוך הוא. נהניתי מהביטוי. הקדוש ברוך הוא גילה לנו את אהבתו. זה, אמר את זה בשם הרב שלמה זמן אורבך, וזה פשוט, אנחנו בדור שזכה לקבל כל כך הרבה אהבה מהשם יתברך. וזה פשוט, כל הניצחון הזה פשוט זה להעביר קליפת עמלק, שזה דבר מאוד משמעותי. כל הדברים האלה הם מביאים אותנו לקראת חג השבועות. חג השבועות צריך לזכור, זה, אנחנו תמיד מזכירים את זה, וזה חשוב. זה קודם כל חג מתן תורתנו, אבל יש לו עוד בחינה מאוד משמעותית, שזה היום שאנחנו נצטוונו להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש. ולכן, ביום הזה, אנחנו מזכירים את מגילת רות, שזה בניין המלכות של עם ישראל. גם הספירה של ערב שבועות, זה מלכות שבמלכות, נכון? גם אנחנו מתפללים כל התיקון ליל שבועות, כדי לזכות לכתרים, שתי הכתרים. מה זה כתרים? מי לובש כתרים? או ילדים בגן, או מלאכים, נכון? בי מלאכים ימלוכו. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם תהיו לי ממלכת כהנים. זה ביום הזה. ביום הזה אנחנו מצטווים להיות ממלכת כהנים וגוי קדוש. ולכן, דווקא ביום הזה, ביום חג השבועות, אנחנו תמיד בצפת מזכירים, אבל זה תמיד צריך לזכור את זה. זה היום שבו רבי יוסף קארו מקבל את הציווי שהוא הכי חשוב. שאומרים לו, תעזוב את הגלות, תלך לארץ ישראל. תעזוב את הגלות, לך לארץ ישראל. אומרים לו, דע לך, וזה, בתוך תיקון ליל שבועות, יש שם מעמד, כמו מעמד הר סיני, היה אש סביבם. האש סביבם, ואומרים לו. והוא, ברוך השם, קם ועושה מעשה, ועולה לארץ ישראל. למקום שבו נמצא אריזל והרמק ואחר כך הרדבז וצדיקי עולם באים והם עולים לארץ ישראל וזוכים בסופו של דבר להקים ישיבה, להקים שכינתא מאפרה, מדרגה מאוד חשובה. הכל מתחיל בליל שבועות. למה? להוציא את עם ישראל ממצב שהם מושפלים לאפר, כמו שהשכינה אומרת,
אומרת לו, השכינה, אני מושפלת באפר. אם הייתם יודעים, אחד מאלף, אלפי אלפים מהצער שאני שרויה בו בסיבתכם, אתם בגלות, זה צער לשכינה. ומצד שני, כשאנחנו חוזרים לארץ ישראל, זה משמח ציון ובניה. אז כל התהליך של לשמח ציון ובניה, להקים שכינתה מאפרה, לבשי בגדי תפארתך עמי, כל המציאות הזאת, זה מציאות שמתחילה בשבועות, כי בשבועות זה לא רק ספירה של מלכות שבע מלכות, אלא בפועל אנחנו זוכים למציאות של בניין ירושלים, של לסלק את קליפת עמלק, וזה דבר מאוד מאוד חשוב. כמו שאנחנו יודעים, חג השבועות חל במוצא שבת, כן? יש כמה וכמה הלכות שחשוב להזכיר אותן, כולם יודעים, אבל זה חשוב. כמובן אין עירוב תבשילים, שזה רק שזה הפוך. אבל יש הרבה הלכות אחרות שהן חשובות. הדבר הראשון זה לזכור שאין שום היתר להכין משבת לחול. מה זה לחול? גם משבת לחג אסור. זה נושא דברים שונים, וזה דבר שאדם צריך לשים אליו לב. זאת אומרת, אפילו לא לחתוך סלט, לא להכין את הנרות לקראת הדלקה של נרות החג במוצאי שבת. אבל דבר שהוא גם וגם. זאת אומרת, נניח אנחנו בשבת רוצים להכין משהו לסעודה שלישית, ואולי אנחנו קצת יישאר משהו לשבת, זה אפשר. זאת אומרת, דבר שהוא גם לשבת וגם לחג שבמוצאי שבת זה מותר. אז לכתחיל הכתוב בסידור שאדם צריך להשתדל לסיים את סעודה שלישית שעתיים וחצי לפני השקיעה, כדי שיהיה לו תאבון לאכול במוצאי שבת, דיינו, כמו שצריך. אז באמת צריך לשים לב הדברים האלה, אבל אם אדם מכין, וגם לצורך שבת וגם לצורך מוצאי שבת זה מותר. אתן לכם דוגמה. אדם גמר סעודה שלישית בשבת, והשולחן מבולבל. אם הוא מסדר אותו לכבוד שבת, זה בסדר גמור. להוציא, אין שום כבוד לשבת אם השולחן הוא מלא כלים, מלא אוכל, זה לא כבוד. אז אתה לכבוד שבת מותר לך לסדר את השולחן אחרי סעודה שלישית. אבל לשים עליו צלחות למוצאי שבת אתה לא יכול לשים. אתה יכול לסדר שיהיה מפה נקייה, וזה בסדר גמור. לשים צלחות למוצאי שבת, זה אין לך שום יותר. עכשיו אני רוצה לומר לכם דבר מאוד חשוב. אני אף פעם לא ניחה דעתי שאני רואה שאוכלים בבית כנסת. כי על פי הלכה בפשט אסור לאכול בבית כנסת. כל מיני היתרים יש בשביל זה. אם זה מקום נלך כמו פה למטה, שזה מעיקרו לא נקבע לבית כנסת, אז זה משהו אחר. אבל דבר שהוא נקבע כבית כנסת, על פי שולחן ערוך, על פי הגמרא, המשנה, אסור לאכול בו. אומרים, אנחנו עושים תנאי כדי שלא תחול עליו קדושה. בשביל מה? אתה בונה בכנסת כדי שישרה בו שכינה, לא כדי שלא תשרה בו שכינה. בשביל מה אתה בונה בכנסת? כדי שכן תשרה בו שכינה, כדי שכן תהיה בו קדושה. זאת אומרת, אני עושה בכנסת על תנאי שלא תשרה בו קדושה, כדי שאני אוכל לאכול בו עושה שלישית. אני לא אוהב את זה. ממש לא ניחה לי, ואני יודע שהרב עליו שלום היה מאוד מקפיד לא לאכול בבתי כנסיות. אני כמה פעמים, אני זוכר מילדותי, היו עושים אזכרות לבתי כנסת, הוא לא היה אוכל אף פעם. לא לוקח אף פעם, לא רוצה לאכול בבתי כנסת. אבל אלה שכן אוכלים בבתי כנסיות, עושים סעודה שלישית לבתי כנסת, בשבת של זאת, שהיא ערב שבועות, אז בדרך כלל אנשים כאלה משאירים, אני ראיתי, את השולחן כמות שהוא, עם האוכל, עם שיריות האוכל, ומתפעלים ערבית של מוצאי שבת. זה בעיניי ממש ביזיון. וכל שכן וכל שכן בשבת כזו. אתה לא יכול להשאיר את השולחן עם מבולבל, ולהתפלל תפילה של ליל שבועות עם הריח של דגין מעופף בבית כנסת. זה לא כבוד. הרי זה מקדש מעט, איך אפשר דבר כזה לעשות? איזה כבוד יש בזה? ממש לא, ממש לא במקום. לכן, מותר לנקות את השולחן,
בשבת, אחרי סעודה שלישית, כי זה כבוד שבת. ואם אדם אוכל בבית כנסת, אז זה כבוד בית כנסת. זה לא כבוד מוצאי שבת, זה עכשיו, אפילו לדקה אחת, זה לא כבוד. זה מקום, בבית אלוקים להלך ברגש, כן? אז זה דבר אחד שתכסים אליו לב. דבר שני, לזכור שבמוצאי שבת מותר אחרי צאת שבת, זאת אומרת אחרי זמן צאת שבת, או לומר את ההבדלה המיוחדת של דבית הודיענו, שתכף מדבר עליה, או לומר האישה בבית, ברוך המבדיל בין קודש לקודש, ואם אמרה ברוך המבדיל בקודש לאכול גם יוצאים ידי חובה, ורק אחר כך יכולה להכין את כל ההכנות, להוציא את האוכל מהמקפיא, לחתוך סלט, לסדר את השולחן, וכן על זה הדרך, כן? לגבי ההכנה של דיבור, האם מותר להכין בדיבור? זאת אומרת, אדם, האם אדם בשבת יכול להגיד, אני הולך לישון בשבת, כדי שיהיה לי כוח ללמוד, להישאר ער כל הלילה במוצאי שבת, ליל שבועות. אז זה לא כבוד, כן? ההלכה היא שאתה לא, אתה לא אומר בשבת שאתה תעשה משהו בחול, לצורך חול, כן? אבל אם אתה הולך לישון ואתה חושב ככה, זה בסדר. כי למה? כי שנה בשבת תענוג, וזה בסדר. או אם אתה לומד בשבת, מגילת רות, או לומד את כל הקטעים שקשורים לתיקון ליל שבועות, על המשמעות שלו. אז זה דבר שמותר. כי ככה שולחן ערוך אומר, מפני שאסור לעשות שום הכנה מיום טוב לשבת, או משבת ליום טוב, אפילו בדיבור. אבל אם זה לא הכנה, אלא זה דבר שהוא גם צורך השבת עצמו, כמו לימוד תורה, ללמוד בשבת מסכת מגילת רות, זה בסדר גמור, אתה למדת דבר שהוא מצוות השבת ללמוד אותו, אז זה בסדר גמור. אתה למדת הלכות שבועות, זה בסדר גמור. אתה לומד את התיקון, מה המשמעות שלו, את העומק שלו, למה, זה בסדר גמור, כן? אבל האמירה היא דבר שאסור, כן? שנייה. יש, כותב כף החיים, דבר מעניין. אנחנו בשבת, בכל מוצאי שבת מברכים ברכת בורא מאורי האש. דיברנו על זה פעם בהקשר להלכות אחרות. למה מוצאי שבת? כי בשבת אתה בדרך כלל לא נהנה מהאש, האש זה דבר שנכבה, הדלקת נרות שבת, הם נכבים. מה זה ברכת בורא מאורי האש? פשט, אתה מברך על הנרות, על הנר של מוצאי שבת, אבל באמת, בברכה הזאת אתה מברך על כל המאורות, בורא מאורי, כל מאורות, מאורי האש. ואתה מברך פעם בשבוע על כל השבוע. זאת אומרת, על מה אתה מברך? אתה מברך על האש של הגז. אתה מדליק נרות, נכון? אתה מברך על האש. אתה במחשבתך צריך לומר, אני אומר, תודה רבה ריבונו של עולם שברת האש. למה? בזכות זה יש לי נרות, יש לי אור, יש לי שמש, יש לי חשמל, יש לי חשמל בגז, יש לי חשמל במזגן, יש לי בתנור, יש לי במכונית, יש לי במכשיר הטלפון שלי. הרי אסור לאדם להנות מהעולם הזה בלי ברכה, נכון? אז כמו שאתה מברך על בגד, ואתה מברך על הנעליים, שעשה לי כל צורכי, ואתה מברך שתקם, ואתה מברך על כל ברכות השחר, ואתה מברך על השמש הזורחת, ואתה מברך על הירח, ואתה מברך כל ועל הבשמים. כי אתה לא נהנה מהעולם הזה בלי ברכה, אתה גם מברך על האש. כל כך הרבה טובות האש עושה לנו. אני צריך לנסוע לצפת. אם אני צריך לנסוע לחמור ועגלה, יקח לי שבוע. בזכות האש של המכונית, לוקח לי שעתיים ועשרה. צריך להגיד תודה רבה, לא? זה חוסך, תעשו חשבון, כמה זה לנסוע וללכת על סוס וקרקרה, הגב יישבר מרוב כאבים. כל שבוע לא היה סיכוי שהייתי מגיע. זאת אומרת, אני, בזכות מאורי האש, אני נהנה. אז עכשיו אתה פעם בשבוע מברך. אז אומר, במוצאי שבת, עוד לא בירכת ברכת מאורי האש. האם מותר לך לעיין במחזור של ליל שבועות? תגיד, מה השתנה בכל מוצאי שבת?
כל מוצא שבת, אתה את התפילה של ערבית יודע בעל פה. עם חשמל, בלי חשמל, אתה את התפילה שגורה על לשונך. אבל תפילת ליל שבועות היא לא שגורה על לשונך. אתה צריך בשביל זה מחזור. אם אתה מסתכל במחזור ואתה נהנה מהאש, מהאור של המנורה, כן? איך אתה נהנה בלי שברכת? נגיד, ברכתי שבת שעברה, מוצאי שבת שעברה שברכת זה השבוע עד שבת, עד ליל שבת. אבל מי מוצא שבת צריך ברכה חדשה, איך אתה נהנה מהאור בלי ברכה? וכתב כף החיים בשם אחידה, כי המנהג להתפלל בתוך סידור, אף שלא ברכו ברכת מאורי האש. כך הוא מביא בשם ברכי יוסף, השאר התשובה, המשנה ברורה, לפי שאין זה הנאה גמורה, דקצת שגורה בפיו. זאת אומרת, אתה באמת, גם תפילת ליל שבועות היא לא כל כך מסובכת. אתה יודע אותה בעל פה, אתה יודע קצת אותה בחרתנו, אתה יודע ותודיענו, אתה יודע, פחות יותר אתה יודע, אליו יעבור, קצת שגורה בפיו. והמחמיר יחמיר לעצמו, אבל לא יורה לאחרים להחמיר. אם לא יורה לאחרים, אז אני לא אומר לכם להחמיר. אבל זו הזדמנות להתבונן בברכת מאורי האש, כמה היא חשובה. אנחנו לפעמים אומרים אותה, מתבוננים בה לא מספיק. באמת תתבונן בה, זה ברכה ענקית. אדם צריך לרקוד כשהוא מברך את הברכה הזאת. כל כך הרבה טובות יש לנו בזכות האש. חבל שיש כאלה שמשתמשים בה לרעה, כן? במקום באש את העתיד לבנותה, הם מציתים שדות, שורפים, זה, השם ישמור עליהם. מה זה ישמור עליהם? ישלח אותם לביתם. נרות חג שמדליקים אותם במוצאי שבת, אז כמו שאמרנו, האישה מדליקה אותם אחרי שהיא אומרת ברוך המבדיל, נרות שהם לא מכינים אותם בשבת, אלא רק מוצאי שבת, ועדיף להכין אותם מערב שבת, לא מקדימים כמו שאמרנו, ולא מאחרים. זאת אומרת, עדיף שהנרות האלה יהיו דלוקים לפני שהבעל מגיע לבית כנסת, כדי שבבואו אל הבית יהיו הנרות דולקים, כי יש בהם השראת שכינה מיוחדת. אבל זה יוצא זמן כזה על הגבול, צריך להיות מדויק. זאת אומרת, לא להקדים לפני זמן צאת שבת, לא לאחר, כן? הספיקה, לא הספיקה, תדליק מתי שתדליק, כן? אבל אם אישה מדליקה רק אחרי האוכל, אז היא מדליקה בלי ברכה. אם מדליקה לפני האוכל, היא מדליקה עם ברכה. אם לא, לא. עכשיו, אם מדליקה לפני הקידוש, היא מברכת גם שהחיינו, וגם להדליק ברכת הנרות. אם מדליקה אחרי הקידוש, זאת אומרת, אחרי שכבר בעלה ברך שהחיינו, היא לא יכולה לברך שהחיינו. לכן חשוב שתדליק לפני שהוא בא, ולפני שהוא עושה קידוש, לפני שהוא מברך שהחיינו, שיהיה לה גם את ברכת שהחיינו וגם את ברכת הנרות. שוב, אם מדליקה אחרי הקידוש, ברכת הנרות, ולא שהחיינו, אם מדליקה אחרי האוכל, לא שהחיינו ולא ברכת הנרות, כן? הרב עליו השלום היה תמיד מזכיר את המחלוקת בגמרא לגבי ברכת ותודיענו. ותודיענו זה במקום אתה חוננתנו. בגמרא יש מחלוקת. מתי מברכים את הברכה הזאת? יש כאלה שאומרים שצריך לומר אותה בברכת מודים, להסביר. בכל מוצא שבת אנחנו מברכים אתה חוננתנו בברכת אתה חונן לאדם דעת, מכיוון שזה עניין הברכה. אתה נותן לנו דעת להבדיל בין אור לחושך, בין ישראל לעמים. ההבדלה היא דבר מאוד חשוב, מאוד חשוב. יש כאלה, כתוב, שוטים או רשעים, העולם דומה להם כמישור. זה מין בלבול כזה שהיום נקרא פוסט מודרני. הדעות האלה אומרות, מי אתה שתגיד מה טוב ומה רע, הכל אותו דבר.
אין לך רשות לשפוט, כל מיני דעות כאלה מוזרות. חכמנו אמרו שמי שעושה, מי שאומר לטוב רע ולרע טוב, הוא מחריב את העולם. אנחנו יודעים, יש טוב ויש רע. ואתה צריך לומר, זה טוב, זה רע. אין דבר כזה לומר, כולם בסדר, כל אחד והאמת שלו. מי שאומר את המשפט הזה, לא יכול לומר את אנחנו נתנו. אנחנו נתנו בא לומר, יש טוב, יש רע, יש יום, יש לילה, יש שבת, יש חול. זה לא אומר שהם רעים. יש יום טוב, יש שבת. אל תעשה מהכל משמש. אם אין דעת, הבדלה מניין. צריך דעת לדעת להבדיל. להבדיל בין משהו למשהו. מי שמערבב אומר, ישראל וימים אותו דבר, אין לו דעת. אין לו דעת. ושלא יבלבלו אותו, יגידו לו גזנות, לא גזנות. אין. מי שאומר אותו דבר, מי שאומר שבת וכל אותו דבר, אין לו דעת. אין דעת. אם אין דעת, הבדלה מניין. מי שאומר שבת יהיה אותו דבר, אין לו דעת. זה נראה כאילו זה פרופסור אמר את זה. גם לפרופסור לפעמים אין דעת. זה בסדר. אנחנו הולכים על מה שהתורה אומרת, יש דעת. יש דעת, והדעת לא מטשטשת את ההבדלים, ולא מערבבת. וצריך להיזהר מדעות זרות כאלה. בין שבת לחול, אנחנו אומרים, אתה חול נתנו, דווקא בברכת חונן הדעת, כי כמו שהגמרא אומרת, אם אין דעת, הבדלה מניין. אבל בתפילת ליל חג, אין לך אתה חוננתנו. אז מתי אומרים את הברכת אתה חוננתנו? יש כאלה שבגמרא אומרת, יש מי שאומר שאומרים אותה כברכה בפני עצמה, ולפי זה דעת רבי עקיבא, ודעת רבי לזר אומרים אותה בברכת מודים, כי אנחנו אומרים, ריבונו שלום, תודה רבה, שיש לנו דעת להבדיל בין קודש לחול ובין קודש לקודש. יש בגמרא סיפור שפעם המחיה בר אבין הלך אחרי רבי זרע. ושאל אותו האם זה נכון שהלכה כמו רבי לזר. שרבי לזר אומר שאנחנו אומרים הבדלה לברכת מודים. אמר לו רבי זרע ככה הלכה, אבל הוא אמר לו אחר כך, שהוא אומר לו בשם רב יוסף, שרב ושמואל תקנו בבבל מרגלית. מה זה מרגלית? שזה ברכת ותודיענו. למה היא מרגלית? מכיוון שהיא משתלבת בברכת אתה בחרתנו. אז כמו שאמרנו, אתה חוננתנו משתלבת בברכת אתה חונן לאדם דעת. ותודיענו משתלבת בברכת אתה בחרתנו, זאת אומרת, אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו, רצית בנו, רוממתנו מכל הנשמות, קידשתנו במצוותיך, ריבונו של עולם, תודה רבה שאנחנו עם הנבחר. לא מתביישים לומר את זה, אפילו שרים את זה לפעמים. חלק מהברכה הזאת, אנחנו אומרים, חלק מהמעלות של עם ישראל, אתה הודעת לנו, על משפטי צדקך. זה תודה רבה. ואתה לימדת אותנו לעשות חוקי רצונך. ואתה תתן לנו משפטים ישרים ותורות אמת. אין לך יותר מוסרי ויותר ערכי במשפטי התורה. שלא יבלבלו אותנו. מי שבא עם ערכים זרים, תודה רבה. מבדיל בין קודש לחול. ואתה מנחיל אותנו זמני ששון ומועדי קודש וחגי נדבה. ויש פה בברכה הזאת שבע הבדלות, כך אומר התוספות בשם רבנו תם, משום חיבת היום העריכו כדי לומר פעם אחת מעין שבע הבדלות, בין אור לחושך, בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה, בין קדושת שבת לקדושת יום טוב וחול המועד, והבדלת והקדשת את עמך ישראל בקדושתך. הבדלת והקדשת, זה עוד שתיים, כן? הבדלה אחת זה בין כהנים ונביאים, והבדלה נוספת זה בין נביאים לישראל, הרי שבע הבדלות. זאת אומרת, ואנחנו מזכירים את זה כחלק מהשבח של עם ישראל,
לכן הסיומת של ותודיינו, זה ותיתן לנו, השם אלוקנו, כן, את יום החג, את יום, יום טוב הזה, יום חג השבועות הזה. זאת אומרת, מה המרגלית שיש בברכת ותודיינו? למה זה נקרא מרגלית? מכיוון שהיא עוזרת לנו להבחין במעלה של עם ישראל, שהוא לא מבלבל בין חלקים שונים, יש ערך לכל אחד. אנחנו לא אומרים תבטל אותו, הוא לא שווה, אין לו ערך, לא, יש ערך. יש ערך, יש לעמים תפקיד. יש לכל עמים תפקיד. כל עם יש לו את התפקיד שלו. אבל זה שיש לכל עם את התפקיד שלו, זה לא אומר שאתה צריך לערבב אותם. לא לערבב אותם, זה שני דברים שונים. זה תפקיד וזה לערבב, זה שני דברים שונים. הערבוב הוא לא עושה שום דבר. אין לו שום תועלת ושום ערך. זה צריך לדעת להבחין את הדברים האלה, והדברים האלה הם חשובים. במיוחד בדורנו, במיוחד ברוחות שנושבות כעת בעולם. וזה חלק מברכת אתה בחרתנו מכל העמים, מההודעה שאנחנו מודים על, על חג השבועות, אנחנו מבדילים גם את הנקודה הזאת. יש דעה שאומרת שאם אדם לא אמר את ותודיענו, במקום שבו היא כתיבה בסידור, בתוך ברכת אתה בחרתנו, לא ממשיך כך דעת המתה אפרים, אבל דעת הרב עליו השלום הייתה שאפילו נזכרת, איפה שנזכרת, כן, אתה, כל עוד לא אמרת, ברוך אתה השם, מקדש ישראל והזמנים, כל עוד לא אמרת את המשפט הזה, שזה חתימת הברכה, אתה לא, אתה לא הפסדת, ואתה יכול לומר את ותודיענו, איפה שאתה נמצא. תגיד ותודיענו, תמשיך ותיתן לנו, ותגיד, אבל אם כבר אמר ברוך אתה השם, לא מחזירים אותו, כן? למה? מכיוון שהוא הוא, בסופו של דבר, גם אם לא אמרת את זה בתפילה, אנחנו חוזרים ועושים הבדלה בקידוש. הקידוש של ליל שבועות הוא קידוש שכל אחד כבר מכיר אותו, הוא קידוש שיש בו גם קידוש וגם הבדלה. גם קידוש וגם הבדלה. זאת אומרת, זה, לכן אומרים לו, זה נקרא יקנהז, יין, קידוש, נר, הבדלה, זמן. אתה מתחיל את הקידוש, תוך כדי קידוש אתה מברך ברכת מורה האש, כן? בתוך כדי הקידוש אתה אומר את ברכת המבדיל, ובסוף אתה אומר זמן, זאת אומרת ברכת שהחיינו, אנחנו מברכים שהחיינו על היום הזה שנכנס, שזה מעלתו גדולה. כאן גם כן צריך להזכיר את ההלכה, שהיא הלכה מאוד חשובה, ההלכה של איך אתה מברך ברכת מורה האש. יש כאלה שאומרים שצריך לקרב לנר של של נרות שבת, לקרב לו עוד איזה גפרור, עוד איזה כיסם, כדי שיהיה כמו אבוקה. אבל הרב אומר שעל פי ההלכה אין צורך, בוודאי לא בליל ליל חג. אם אתה לוקח גפרור ואתה מצרף אותו לנר של חג שדולק, מה תעשה איתו אחר כך? איפה תזרוק אותו אחר כך? כל מה שאנחנו צריכים שיהיה אבוקה של כמה להבות, זה רק לכתחילה. אבל במקרה שהדלקת נרות חג, אין שום צורך להקריב אליהם איזשהו כיסם, או להקריב שתי נרות אחד לשני. איפה שהם יושבים, איפה שהנרות נמצאים, אתה בדרך ברכת מורה האש, אתה יושב במקומך, אין צורך להקריב אותם אפילו אליך, אין שום צורך בזה. במקום שבו נמצאים אתה מברך, למה אתה מברך? כי באמת זה טיבו של נר. טיבו של נר שהוא מאיר למרחוק. הרי כשעושים נניח הבדלה בית כנסת. אז לא צריך להעביר את הנר לכל אחד ואחד. מספיק שהשליח ציבור מרים את הנר גבוה, כולם רואים אותו, הנר יכול להעיר לכולם, וזה בסדר גמור. גם פה בליל ליל חג, הנר נמצא במקומו, אתה יושב במקומך, הוא נמצא מספיק במרחק שאתה יכול, אם היום מחבים את החשמל, היית יכול להנות מאורו, אז אם כן, עצם העובדה שהנר הזה נמצא במקומו, זה מבחינתך מספיק, ואין צורך. אם אדם שכח לברך ברכת מורה האש, שכח, עשה קידוש בליל חג, כמו שעושים בליל חג שלא מוצא שבת, מה יעשה? ההלכה, כמו שאמרנו, כמו שברכת מורה האש היא לא ברכה רק לשעתה, לרגע זה.
היא ברכה לשבוע שלם. אתה נברך פעם בשבוע לכל השבוע. כמו שאתה נברך ברכת הוצר המאורות, פעם בבוקר לכל היום. אתה לא נברך את זה רק לאותו רגע, אתה נברך את זה לכל היום. אתה נברך פעם בחודש על הלבנה, לכל החודש. אז ברכת מאורי האש היא פעם בשבוע לכל השבוע, לכן אתה יכול לברך אותה כל הלילה, גם אחרי האוכל. גם שכחת לברך, אחרי האוכל, לך לנרות, תברך ברכת ברוך אתה בורא מאורי האש, וזה בסדר גמור, ותכוון, כמו שאמרנו, על כל השבוע כולו. יש ספר, נקרא מנחת יצחק. יצחק כתב אותו, אב בדין של העדה החרדית. והוא שוט חשוב מאוד. שוט חשוב מאוד, והוא מביא שאלה, בעניין הקריאה של מפטיר בחג השבועות, הקשה אותי קושיה, כותב, הרב אליהו שאל את השאלה, אותו, אומר, והוא שאל כמה וכמה אנשים ולא מצא תשובה, מה הייתה השאלה שהרב שאל אותו? שאלה מעניינת. יש בתורה בשני מקומות תיאור של הקורבנות שמקריבים בחג השבועות. אחד בפרשת אמור, ששם התורה מתארת את הקורבן שמקריבים בחג השבועות. איזה קורבן מקריבים? יש קורבנות שמקריבים כבשים וכו', סיר עזים וחטאת, שני כבשים בני שנה לזבח השלמים, שהם חלק מנחת חג השבועות. בחג השבועות זה חג מיוחד שמקריבים בו לחם תנופה, חמץ תאפנה. יש מנחה, כל השנה כולה מנחה היא עשויה מצה. גם בסוכות שמקריבים מנחות, הם קשר לפסח. כל השנה כולה שמקריבים מנחות, הם לא חמץ. הם קשרות לפסח. כמו כשכן, לא חמץ. אבל המנחה של שתי הלחם שמקריבים אותם בחג השבועות, הם חמץ תאפנה, ביקורים להשם. ועל הלחם הזה הם מביאים שבעה כבשים, וזה מופיע בפרשת אמור. זה הקורבנות המיוחדים של חג השבועות. גם בפרשת פנחס מופיעים הקורבנות שמקריבים. כן, ביום הביקורים, בהקריבכם, מנחה חדשה לאדוני בשבועותיכם, מקרחות אשר לכם, כל מלאכת עבודה עשה, וקראתם שני פרים בין המקר שניים, האל אחד, שבע כבשים, בין השנה. בקיצור, מופיע בתורה בשני מקומות, אחד באמור ואחד בפנחס. הרב שאל אותו, את הרב וייס, למה קוראים בתורה רק את פנחס ולא את אמור? והרב אמר לו, כבר שאלתי כמה תלמידי חכמים ולא מצאו מענה. אז הוא כותב שם התשובה ארוכה, להסביר את התשובה למה זה. הוא אומר, באמת התקנה של קריאת הקורבנות, היא לא מופיעה בגמרא, אלא רק בתקופת הגאונים או הסבוראים, כן? שאמר הקדוש ברוך הוא, כבר תיקנתי להם סדר קורבנות, בזמן שהם קוראים בהם לפניי, מעלה אני עליהם כאילו יקרובים לפניי ואני מוכל להם על כל הבנותיהם. אז הוא אומר, לא התריכו את עם ישראל להוציא שני ספרים, גם את פנחס וגם את אמור, זה בויקרא, זה בדברים. לא התריכו את שניהם, כן? במדבר, כן? זה בויקרא, לא התריכו אותם להוציא שני ספרים, כי זה באמת תקנת הגאונים או הסבוראים. אבל באמת צריך, השאלה עדיין צריכה תשובה. הרי זה עניינו של חג השבועות, שתי הלחם. הרי בגלל זה, למה אנחנו, מה הטעם שאוכלים מאכלי חלב ושבועות? יש הרבה הסברים. הרבה הסברים למה אוכלים מאכלי חלב. אחד לומר, דבש וחלב תחת לשונך, אחד לומר, דם נאכל ונאכל, סך חלב, כל מיני הסברים, כולם נכונים, הכל בסדר גמור.
אבל הטעם ההלכתי שבגללו אוכלים מאכלי חלב, או כדי שתאכל שני לחמים שונים. זאת אומרת, אתה, כמו שבמקדש היו מקריבים שתי הלחם, כן, חוץ מהלחם הפנים, כמנחות, גם אתה תאכל לחם אחד עם המאכלי בשר, ולחם אחד עם מאכלי חלב. כן? זאת אומרת, אנחנו בחג השבוע צריכים לאכול לא רק מאכלי חלב, גם מאכלי חלב וגם מאכלי בשר, לזה חלה אחת, לזה חלה אחרת, כך אתה מדגיש את העובדה שאתה השולחן שלך בבית, הוא כמו המזבח במקדש, שמביאים עליו שתי הלחם. כאילו, אכילת מאכלי חלב מאלצת אותך להשתמש בשני לחמים שונים, כי בלחם שבו אכלת בשר, אתה לא יכול לאכול חלב. למה לא יכול לאכול? אתה באמת כן יכול לאכול. אבל זה לא כבוד. אולי תלכלך טיפה עם טיפה, רוטב וזה, אתה לוקח לחם אחר. זאת אומרת, המאכלי חלב נועדו בשביל זה. אתם מכירים כולכם את הסיפור, שפעם אחת הרב נכנס להתפלל למנחה באיזה בית כנסת, ראה שם אנשים יושבים ולומדים, והוא נכנס, אמרו לו, כבוד הרב, טוב שבאת. מה? יש פה ויכוח. האם אוכלים בלילה מאכלי בשר ובבוקר מאכלי חלב, או בערב מאכלי חלב ובבוקר מאכלי בשר? לא זוכר בעיה ויכוח. וכל אחד מעריך להסביר את דעתו. והרב רואה שזה כבר לא ויכוח לשמה, אלא זה ויכוח בשביל להתנצח. אומר למרב, כן. נו, הרב, מה אתה עושה? אומר למרב, אני עושה מה שאשתי מכינה. באמת, זה מנהג שזה, יש לו ערך, אנחנו לא, כאילו, לא מזלזלים בו. אבל תמיד לזכור, בסופו של דבר, יש דברים שיש להם, חוץ מהמנהג הזה של שתי הלחם, יש דבר יותר חשוב. שכדי שתשרה שכינה בבית, צריך שיהיה שלום בבית. אין השכינה שורה, אלא מתוך שמחה של מצווה. כן? איש ואישה שזכו, שכינה ביניהם. אז יכול להיות שאתה אומר, אני רוצה ככה, אני רוצה אחרת, יש בו, הכל נכון. בסדר? אבל קודם כל, בקיצור נחזור לענייננו עכשיו, באמת מה הטעם שאנחנו מזכירים דווקא את הקורבנות של פרשת פנחס, יש בזה הרבה סיבות, אני לא יודע, הרב אומר לא מצא מענה, אנחנו גם לא מצאנו מענה, אבל צריך לדעת שבאמת יש את זה קורבן מיוחד של חג השבועות, שיש לו שני מעלות. הרי התורה מדגישה ביום הביקורים את כך שמתחילים להקריב ביקורים בחג השבועות. כן? והביקורים הם שבעת המינים. שאדם מקריב ביקורים ואומר את כל נוסח הביקורים שמופיע בכתבו. זה שאנחנו קוראים בתפילה ואומרים בזמן מתן תורתנו, זה אנחנו אומרים, אנחנו חישבנו וראינו שזה יצא בדיוק באותו יום. נראה כאילו במקרה. יש פה שני דברים שונים. ודבר אחד, הביקורים, זה משהו ארצי, הארץ נתנה פירה בעין יפה, אתה מודה לקדוש ברוך הוא על פרי הארץ. זה צד אחד. צד שני, יש תורה. מה הקשר בין התורה לבין הביקורים? לכאורה שני דברים שונים. זה ארצי, זה הכי ארצי, זה הכי רוחני. למה זה באמת משולב אחד בשני? עליתי פעם פירוש, המהר"ל אומר את זה, זה דבר מאוד עמוק ויפה. הוא אומר, בכל החגים זה ככה, אבל וגם בשבועות. הקדוש ברוך הוא אומר, אני נותן לכם, אני עוסק במה שטוב לכם, כן? אני מעניק לכם את הטובה שלכם. אני לא יכול להגיד לכם, תגידו תודה על הטובה שאני נותן לכם. זה כמו שאבא אומר לבן, קח מתנה. הוא צריך מעצמו להגיד תודה. אתה לא יכול להגיד לו, תגיד תודה. אם אתה אומר, תגיד תודה, כן, תודה. זה לא שווה כלום התודה הזאת, נכון? זה חייב להיות בתארות הדלתתה. זה לא יכול להיות בתארות הדלאלה. זאת אומרת, התודה על התורה לא יכולה לבוא בציווי מהקדוש ברוך הוא.
כי אם אתה אומר, אם הקדוש ברוך הוא נותן תורה ואומר, תגידו תודה רבה, ואנחנו אומרים תודה רבה, זה הרק הגיגית. כל מטרת חג השבועות, זה שלא תהיה התורה כמו גיגית עלינו. לא תהיה כמו כפייה עלינו. לא נפחד שתשרוף אותנו אש הגדולה. לא נשאר במחנה ויצטרכו לגרור אותנו כמו שגרר אותנו משה רבנו. כל מטרת חג השבועות זה לגרום לכך שאנחנו מתלהבים ואוהבים את התורה, נדבקים אחריה, כמו שכותב אור החיים הקדוש, משתגעים אחריה, מרוב אהבה. זה חייב להיות התערות הדלתה שלנו. אנחנו צריכים, חכמים צריכים לנסח את הנוסח של חג מתן תורתנו. אנחנו צריכים להגיד, ריבונו של עולם, אנחנו חוגגים כי יש תורה. זה הסיבה. הסיבה היא, זה לא שייך שהקדוש ברוך הוא יגיד לנו, תחגגו את חג מתן תורה. כי זה צריך להיות משהו שאנחנו, אנחנו מיוזמתנו, כל כך אוהבים את התורה, כל כך מתלהבים ממנה, כל כך שמחים בה, לכן אנחנו עושים את התורה. זה שהגמרא אומרת, שעל רב יוסף, שרב יוסף היה אומר, היה עושה סעודה מיוחדת, והגמרא אומרת, למה סעודה מיוחדת? אליו היומה כמה יוסף איקה בשוקה. הוא אומר, מה, במה מעלה שלי? הוא היה עיוור, כן? הוא אומר, למה, אנחנו, כולנו, עד היום כולנו מזכירים את רב יוסף. מה המעלה של רב יוסף? הוא לא היה אדם יעיל, לכאורה, אבל בזכות התורה שהוא ידע, כולם מזכירים אותו, כולם לומדים ממנו, גדולי החכמים לומדו ממנו, עד היום עברו מאז 1800 שנה, אנחנו מזכירים אותו. למה? בזכות מה? בזכות התורה. אז הוא אומר, זה דבר, אני שמח בה. עושה איגלה טלטאי, היה עושה, וגם אנחנו על פי הלכה אומרת, הכל מודים שבעצרת באינן לכם, למה יום שניתנה תורה לישראל? זאת התורה אומרת, הגמרא אומרת, אתה חייב לבטא, רצוי שתבטא את השמחה שלך, שאתה שמח בתורה, ולא הרקגית. כל התיקון ליל שבועות, זה עניינו. אנחנו לא מרגישים שהתורה היא כפייה עלינו, אלא אנחנו אוהבים את התורה. והיא רצון שנזכה באמת לאהוב את התורה, אהבה גדולה, מכל הלב, מכל הנשמה, ממש כמו השיר שכותב אותו אור החיים הקדוש, אמן ואמן. מחר רבותיי, תפילת שחרית עם הלל מיוחד בצפת, מי שיספיק להגיע, מחר ב7:30 תפילת שחרית בישיבת ההסדר צפת, אחר כך תפילת הלל מיוחדת עם כלי נגינה בהשתתפות כבוד הרב שמואל אליהו והרב יאלי יעקובוביץ', הציבור מוזמן. חודש טוב. רבי חנינא בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפיך אחרי בעלי תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. רבותיי, עובד? נגיד לציבור שנמצא פה, רק הרב ממהר היום באופן מיוחד, אז בבקשה לא לעכב, הרב צריך לצאת מהר. הרב, תלוי בהמשך.